רגע לפני שאנחנו מתחילים, מסר חשוב לאוהד הכדורגל הממוצע. די. תרגיעו עם הביקורות שלכם, גם עם השוער טעה וגם עם הובסתם, זה בסך הכל עוד משחק כדורגל, עם דגש על משחק. אבל כנראה שאווירה טובה נראה רק בכדורגל חובבני. גארבג' טיים, מיד מתחילים. טוב, אז ברוכים הבאים לגארבג' טיים. אבא נברך גם את שחקני מכבי חיפה, שכל שנה שלהם בשנים האחרונות איכשהו הופכת בשלב די מהיר לגארבג' טיים. זה מכובד. אז מה עושים במועדון כשלשחקנים משעמם ואין להם אתגר? ממציאים להם אתגר, כמו אתגר כדור הקיר. אתגר טיפשי שכזה, גם אני חייב לנסות, שימו לב. גו! מצד שני, שחקני באר שבע חזק בתמונת האליפות, אז שם השחקנים ממציאים אתגרים שמשלבים משהו שאין כרגע לשחקני חיפה, יכולת כיבוש מרהיבה. כן, עדיף לבעוט לרשת ולא על הקיר, אבל אם אתם באמת רוצים לאתגר את שחקני ליגת העל, תביאו להם את ליסה בת ה-17 שמצליחה להפיל כדורגלנים אחד אחרי השני. הקורבנות האחרונים שלה היו שחקני הנוער של פריס סן ז'רמן. הבחורה עקצה אותם בגדול. רוצים עקיצה יותר גדולה ומשמעותית? אז קבלו את הרכב שעוקץ פקקים. מה זה קשור לספורט? שאלה מעולה שאין עליה תשובה, אבל הסרטון מגניב, אז תעשו טובה. זה לא היה קשור לספורט בשום צורה, בדיוק כמו שאכילת 50 דונלדס במהירות לא קשורה לספורט. אולי כן? 2-1-GO! טוב חברים, אין ברירה, חייבים לחזור לספורט, אז מה יש לנו מספיק מעניין עבורכם? קבלו בחור מבוגר שקולע לסל במיומנות מבלי להחטיא. מה עם ההוא עם המשקולות? הוא חולה נפש עם שיווי משקל מטורף. המון אימונים צריך בכדי להגיע לרמה כזאת גבוהה, אימונים שדורשים חשיבה מחוץ לקופסה. ואימונים עם חשיבה מחוץ לקופסה זה כמו להתאמן עם חתול בטניס שולחן. בול אותו הדבר. לסיום, לכבוד מרץ המשוגע, רגע השיא של ליגת הכדורסל מכללות האמריקאי שמשודר כאן אצלנו בערוץ, החלטנו להזכיר לכם למה אנחנו כל כך אוהבים את הענף הזה עם הכדור הכתום הזה, הקופצני הזה. עד כאן, גארבג' טיים.
hello. I wish I was a little bit taller. I wish I was a baller. I wish I had a girl who looked good. I would call her. Wish I had a rabbit in a hat with a bat. I wish I was like 6'9" so I could get with me. Of course, she don't call me, but yo, she's really fine. You know, I see her all the time. Everywhere I go, and living in my dreams, I can see her with my girl. Cause I know she's living fat. Her boyfriend's tall and he plays ball. So how am I gonna compete with that? Cause when it comes to playing basketball, I'm always last to be picked, and in some cases never picked it off. So I just lean up on the wall or sit up in the bleachers with the rest of the girls who can't know why they hit the ball. I thought for sure that was going to end in a Facebook. I tell them, scat, survive. I confess it's a shame when you living in a city that's the size of a box. Nobody knows your name. Glad I came to my senses. Like quick, got 6'6 in my stomach. Overcome it by thoughts of me and her together, right? So when I asked her out, she said I wasn't that type. I was...